מה זה? זה כוכב. כוכב. כוכב, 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 כוכבים. כוכבים. כוכבים בשמיים לילה. כוכבים בשמיים לילה. כוכב. כוכב. כלב. הח את הכוכב. הח את הכוכב. טוב. טוב. נתן. הח ארצה. הח ארצה. טוב, טוב. דבורה. הקי את הכוכב. הקי את הכוכב. טוב. יעל. הקי את ראש סיסרא. יפה. כלב ונתן, הקו את ראש הנחש. טוב. טוב. יעל, הקי את הדג. יפה. דבורה. הקי את העץ במטה. הקי את העץ במטה. זאת האבן. הקי את העץ במטה. הקי את העץ. איי העץ. זה העץ. הקי את העץ. טוב. כלב. הח ארצה בחרב. טוב. נתן. הח את הכוכב בחרב עץ. נו. נתן. הח את ראש סיסרא בחרב. טוב. יעל. הקי את הכוכב במטה. טוב, הקי את הכוכב שלוש פעמים. יפה. הקי ארצה. טוב, הקי את האבן פעמיים. פעמיים. טוב, יפה. כלב, הח את הכוכב בראש סיסרא. הח את הכוכב בראש סיסרא. יפה, יפה. דבורה, הקי ארצה באבן. טוב. נתן, הח ארצה באבן פעמיים.
טוב. יעל, הקי ארצה באבן שלוש פעמים. טוב. כלב, הח את העץ באבן ארבע פעמים. ארבע, ארבע. הקית את העץ חמש פעמים. רק ארבע. טוב, יפה. יעל ודבורה, הקנה את הכוכב בחרבות. הקנה את הכוכב בחרבות. יפה. הקנה את העץ במטות. טוב. נתן, דבורה, יעל, כלב, הקו את הכוכב בחרבות ובמטות.